שלום, אני אסי מאסי צבות וקירות דקורטיביים. מגיל קטן בוותק של 6 שנים אני נותנת שירות הצבעות. מלבד זה אני יודע לצייר, אני מציע גם שירותי ציורי קיר. החוש האומנותי שלי מקנה לי כל מיני רעיונות עיצוביים למקרה ואתם לא בטוחים מה לעשות, איך לעשות. גם לגבי הרהיטים, שחזור רהיטים, מה יהיה יפה עם זה. ובאמת, מה ששונה ממני מכל צבא אחר זה שאני לא בא בקטע של לסייד וזהו. אתה בא, מביא לי שידה, שולחן, מה אני עושה עם זה. כאשר בא לי חזון, מה יהיה יפה עם זה, עם מה זה ישתלב, ומתאם את זה אליך בצורה שזה יהיה הכי יפה, הכי טוב והכי אומנותי, בסופו של דבר שיחסוך לך הרבה מאוד כסף. עצרו איתי קשר ב-050-8720-995, 24/7, אין שום בעיה. מלבד זה יש את דף הפייסבוק שלי, אסי צבעות וקירות דקורטיביים.